מה קורה חברים? הגעתם לעוד סרטון חדש של A.S of Gaming, והיום אני הולך לעשות עם מודל את אתגר המיינר, ואני כבר אחזור אליכם. כן, אני חזרתי אליכם. בואו נתחיל, יאללה. להחליט. לא! תבטל. אז איפה הדק? זה הדק שאני הולך לשחק. זה הדק שאני הולך... רגע. אז כן חברים, זה הדק שאני הולך לשחק איתו. מזל טוב, תאשר לי כבר. כן. זה הדק שאני הולך לשחק איתו, מה העניין? ומי שלא ראה את הסרטון הקודם שלי, זה היה פתיחת תיבות שבו קיבלתי את הבנדית הזאת. נו, שלח. טוב, אז כן, בואו נתחיל. כן. אני אוריד את הבניין השני. שים רייג'. שים רייג'. עם גומה איתי. פתיחת תיבות של אמג'ד יצא לו קרוביה. מה אתה עושה? מוריד את הבניין השני. מה אתה עושה? זה טוב, נשים עוד ג'וינט. כמה זמן? יש, מעודדים אותי, זה אותך לא. בואו נצטרך את המדבר? שים, לא, שים גם כלום. כן, גם מתומך. כן, מה יש לך? מה יש לך? מה שאין לך. יש לי הרבה דברים שאין לך. מה? מה? פלייסטיישן? גלקסי 7? גם. נכון, אתה יודע. לא דיברתי על זה. מה הקשר? זה לבנות בכלל, זה לא לבנים. ואתה בת. מה, אתה בן? כן. אתה בן חכם. מתי? מאז ומתמיד. זה אתה לא. זה אתה. לא. של חלון ישן מאוד מאוד. זהו. אתה לא שומע את זה, כי אין לך שומע טובה. היא התקלקלה בדרך. אתה מכיר? אתה לא מכיר שירים. אני אקלט לך את כולם. וזה גם פרפס. למה התחלת עם ג'יינטים? היית אומר. אני צריך להגיד? כן. מה, אני בייביסיטר? מה הקשר?
אבל לא אליקסי. כלום! איזה כלום! אבל לשים על כל זה זר. וואו, מה אתה שם לי? סקרין שוט. מה סקרינשוט? מה? אני לא שמתי את זה. שמתי את זה, הספקתי לעשות כלום. תכיר כמה חיים נשארה הבניין. 1-1-1. וואו, נעשה עוד משחק נתתי. איזה מעביר. אל תעשה זה לא. השאיר עכשיו זה. U&D. זה משחק אחרון. לא, באמת, שלא. וופה! אהבת? וואו, כמה דמיג' רק הם עשו. מה אתה עושה? תשים? לא! יופי. זה בבניין שלי ג'יינט. אתה אומר לי לא, זה יהיה קשה, זה יהיה גם ככה לא היינו... נו, מה נו? מה? טוב המשחק? לא, אני לא. מה, אני אקפוץ לך באמצע סרטון אני אצא? לא אמרתי את זה. אבל אתה כל הזמן אומר את זה. יאללה, אני מעבר סימפלון. לא, באמת, וואו, בגללך זה לא מוריד. לא אשמתי. זה שחקן אהבת. שתדעו לכם, אמג'ד הכי אוהב בעולם מיינר. והוא גרוע! באמת הוא לא. איזה זר! בוא נשים פה סקייט. ופה אייספורט. מה זה השיר הזה? טוב, אז חברים, אני אעצור לו סרטון. למה? מגי! מה יש לך? שלי לא. תניחי! שלי לא נעצר. טוב, אז חברים, חזרתי אליכם. אמג'ד בעטר כמו דפוק. זה מחמאה בשביל זה. כי לא עצרתי, למה אמרת? מה אכפת לי? היית בודק. נראה לי שאני אעשה קאט לזה אם אני... פוג בטעות עודד, תוריד אותו. אני יכול להוריד אותו. נו תוריד!
לוקח לריאות. וואי, המיינר חיסל אותו. פאק! ג'יינטים, ואין לנו קולקטורים. יופי, בגלל ג'יינטים, פעם הזה. חכה, אין לי עוד אליקסיר, חכה. תתחיל כבר! וואי, המיינר חיסל אותם. פאק! עוד מעט תתחיל עם ג'יינטים ואין לנו קולקטורים. בגללך, בגלל הג'יינט המטומטם הזה. תביא פה. אין לי מה לשים. שיט, המיינר שמה. הלך לכיוון הלא נכון. שים, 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 שים. כאן זה היה יותר יפה. טוב, אז כן חברים, כאן אנחנו נסיים את הסרטון. מקווה שנהניתם חברים, אם לא נשכח לתת צעד ולייק, תעזרו לערוץ ויאללה ביי.